דריה ורובלסקי, שלום לך. שלום לכם. בוקר טוב לך, ואת נמצאת בעצם באמצע תהליך גיור. עכשיו, אלא שמה, הוא נתקע? ברוך השם, בינתיים זה לא נתקע, אבל כמו שהבנתי שזה כן משהו יכול לקרות, ואנחנו ממש ממש מאוד לחוצים מזה. תספרי לנו על התהליך, איפה את עוברת אותו בעצם? אני עוברת אותו במסגרת עמי, שזה בית ספר עמי, ואני כבר בתהליך כחצי שנה, ולא רק אני בתהליך, גם הילדים שלי בתהליך איתי ביחד, ואתם יכולים גם לראות את זה בתמונות, הילדים שלי בן 8 ו-10, שהם גם עברו לבית ספר דתי, ואנחנו ביחד עוברים את התהליך, וזה לא תהליך מאוד מעניין ולא פשוט, ושאמרו לי שיש מצב שהסגירו אותנו, ואנחנו נצטרך לעבור למקום אחר, אז את האמת שהייתי קצת בשוק אתמול, ולא ידעתי אפילו איך להגיב, כי זה תהליך שהוא לא רק תהליך, בוא נגיד פיזי, כן, שאני עובר, זה תהליך מאוד רגשי, זה תהליך של עם אנשים ספציפיים, עם הקבוצה שלי ועם המורים שלי, ואת כל כך מתחברת לאנשים, את כל כך מתחברת לכל מה שמסביב, שזה עכשיו כאילו, וואו, יעצרו אותי, יעבירו אותי למקום אחר. כמה זמן אמור לקחת כל התהליך הזה? כמעט שנה. ואת כבר עושה אותו חצי שנה, זאת אומרת שאת בערך באמצע. בדיוק. ועכשיו אני מניח שאם יעבירו אותך לעשות את זה במקום אחר, תצטרכי להתחיל הכל מחדש. זה גם להתחיל הכל מחדש, וגם, תשמע, אנשים שאני לומדת איתם, והמורים שלנו, יש לנו מורים מדהימים, זה פשוט אנשים שהם לא רק אנשים דת, כן? זה אנשים עם חוכמה מאוד גדולה, הם יודעים להעביר את השיעור, שזה מאוד מעניין. אני בן אדם רגיל לגמרי, אני רק תואמת מה זה דת, וזה מאוד מאוד חשוב מי יעביר לי, ברור. איך יעביר לי. כי האמת זה, אני אפילו לא מבינה איך עכשיו, מה יהיה. כן, זה מובן לגמרי, דריה, תישארי איתנו, כי מצטרף אלינו גם דוקטור שוקי פרידמן, מהמכון הישראלי לדמוקרטיה, שלום. בוקר טוב. אז המדינה מגדירה את זה כמשימה לאומית, וכולנו מדברים על זה כבר בהרחבה בשבועות, בחודשים האחרונים, ואז מגיע השתיק הזה, אתה מצליח להבין מה עומד מאחורי זה? יש פה גם בעיה נקודתית וגם בעיה מערכתית קשה. נקודתית, יש פה קשר שצריך לעבור לגוף חשוב שעושה עבודה חשובה, עמי, שהוא אחד משני גופי הגיור הגדולים לצד נתיב, ואני מקווה שהסוגיה הזאת תיפטר כשתקום ממשלה והכסף יעבור, ודייב וכל מי שאמור להתגייר דרכם, שזה כמה מאות, אפילו אלפי אנשים בשנה, ישלים את הגיור, וזה צריך להיפטר, אבל זאת הבעיה הנקודתית. הבעיה המערכתית היא היחס של מדינת ישראל לגיור. אנחנו עוסקים פה בשבועות האחרונים במספרי הלא יהודים שעולים לישראל, ועכשיו בלי להתייחס לשאלה אם צריכים לבטל את סעיף הנכד או לא, יש פה איתנו משהו כמו 500,000 שלא מוגדרים כיהודים כדת משה וישראל, וחלקם רוצים להתגייר, אבל אין להם איך. למה? כי הממשלה מצד אחד אומרת שהגיור חשוב, מצד שני מתייחסת לגיור כאל בן חורג. גם אגף הגיור לא מנוע כמו שצריך מבחינה של מיקום ארגוני, תקציבים, תקנים, גם המכונים האלה כל פעם צריכים לבקש ולהתחנן לחיים. הממשלה צריכה להבין שהגיור משימה לאומית, שמי שרוצה להתגייר יקבל את השירות הזה מהמדינה, זה חלק מהתפקיד שלנו כמדינה יהודית. כן, טוב, אתה חושב שזה קשור לסערת הרב הראשי, או שזה פשוט רצף של צירופי מקרים כאלה שבאו בטיימינג מאוד מסוים? זה שתי מקרים אומללים וצירוף מקרים, אבל שמעיד על איזושהי מגמה, שאומרת מצד אחד יש פה ממסד דתי שכל הזמן מגביע את החומות, שמנסה להקשות על הגיור, מצד שני הגופים שמנסים לקייר בצורה יותר ידידותית, נוחה, בלי לפטר הסטנדרט הלכתי, למתגיירים, לא מקבלים את הכסף. האם יש זיקה בין הדברים? אני לא בטוח. האם בפועל התוצאה היא שפחות אנשים מתגיירים כל שנה? אני כן בטוח. והמשימה שלנו היא להעלות מספר מתגיירים באופן דרמטי. ממש לסיום, אם דריה עדיין איתנו, אני שואלת את השאלה. את חושבת שיש קשר בין הדברים של שאמר הרב הראשי לישראל לבין הצעד הזה עכשיו? וואו, את האמת שקשה לי להגיד. אני פשוט יודעת דבר אחד, שזה יהיה מאוד מאוד דרמטי אם יסגרו לנו את עמי. אני לא יודעת, יש המון המון אנשים שפשוט, אנחנו צריכים את זה. אנחנו צריכים את התהליך הזה. חושבת שיש אנשים שאולי בעקבות, אם הדבר הזה ייתקע, יוותרו על התהליך בכלל? ברור.
כן. רק מילה לסיום, הגיור זה תהליך קשה וארוך למי שעובר אותו. אנשים לוקחים ומשנים את החיים שלהם מקצה לקצה, המדינה צריכה לעזור להם. לא ספק, דוקטור שוקי פרידמן, תודה. ודריה, תודה רבה גם לך, והצלחה. נקווה שחצי שנה תצליחי להשלים אותה. תודה רבה, יום טוב.